שלום לכולם, אני סגי, והיום אנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה לאוזניות של חברת רימי, דגם באצר פרו, אוזניות בעלות סינון רעשים אקטיבי, מצב סביבה, הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה הרבה כשמוצאים את האוזניה, ועוד הרבה נתונים מרשימים במחיר מאוד משתלם, אבל הן יהיו טובות באמת, בואו נגלה ביחד. פתיח ומתחילים. אז את האוזניות של חברת רילמי, דגם באץ אייר פרו, הזמנתי מאליקספרס, הם עלו לי 180 שקלים והגיעו תוך 3 שבועות. אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותם, ואחרי זה גם נעבור על הנתונים שלהם. גזר בתפקיד היום. ובואו נראה מה יש לנו בפנים. אוקיי, אני רואה שיש לנו פה מלא הוראות והסברים. כן, יש לנו פה חוברת במלא שפות. ואפילו הסברים על ה... על איך להתאים את האטמים לאוזניים שלכם, שכמו שאני תמיד אומר, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אלה האוזניות שלנו. בואו, נראות יפה, אבל שנייה נשים אותם בצד. ובואו נראה מה יש לנו פה עוד. אוקיי, יש לנו פה כבל טעינה של טייפ C, של הרילמי בצבע צהוב, כמו שהם אוהבים, ממש יפה. חוץ מזה יש לנו פה את האטמים. במגוון גדלים, יש לנו את הגדול והקטן פה בשקית והבינוני כנראה לאוזניות, אז כמו שאמרתי, תתאימו את זה לפי הגודל שאתם צריכים, ככה זה יתאים לכם את הרעשים הכי טוב וגם יהיה לכם את האיכות סאונד הכי טובה. וזהו, זה כל מה שקיבלנו בתוך הקופסה, בואו נשים את זה בצד ונחזור לאוזניות שלנו. אוקיי, אז זה לאוזניות שלנו, תראו איזה יפות הן, כמו שאתם רואים הן תופסות טביעות אצבע, אז הן כבר התלכלכו בגלל שנגעתי בהן. זה הקייס, יש לנו פה את האינדיקציה של הסוללה, רילמי רשום לנו פה. למטה יש לנו את השקע טעינה של טייפ C וזה הכל, אני לא רואה שיש פה כפתור לריסט, אז כנראה עושים את הריסט מהאוזניות. ובואו נראה את האוזניות שלנו. אלה האוזניות שלנו. יש לנו פה סרט שמפריע למגעים כדי שלא יהיה טעינת יתר בזמן המשלוח, בזמן שהאחסנה, אז תמיד שמים את זה, זה מאוד טוב ועוזר לחיי הסוללה שלנו. אוקיי, אז אלה האוזניות שלנו, הצורה המוכרת. טיפה יש להם פה עיקום כזה שהן נכנסות יותר לתוך האוזן, נראה לי שזה דווקא יתאים לנו את האוזן טוב. וחוץ מהצבע השחור הזה יש אותם גם בצבע לבן, אז אתם יכולים צבע לבן שזה ככה יהיה יותר דומה לאיירפודס אם אתם רוצים את זה, אני אישית אהבתי את השחור יותר. טוב, אז אחרי שראינו אותם בואו נעבור למפרט שלהם. נתחיל מזה שיש להם בלוטוס 5.0, יש לנו סוללה של 486 מיליאמפר שאמורה להספיק לנו ל-5 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס אנחנו נקבל כ-25 שעות של מוזיקה לפני שנצטרך לחבר אותנו למתן. יש לנו גם טעינה מהירה, 10 דקות של טעינה יספיקו לנו ל-3 שעות של מוזיקה, ושעה של טעינה תטעין לנו את האוזניות ל-100%. יש לנו גם ANC באוזניות האלה, שזה בעצם סינון רעשים אקטיבי, סינון של כ-35 דציבלים. כמובן שאם זה פועל אז חיילי הסוללה יתקצרו קצת, משהו כמו שעה-שעתיים כל פעם. יש לנו גם מצב סביבה, שזה בעצם מאפשר לנו לשמוע את הסביבה שלנו וגם לדבר מבלי הצורך להוציא את האוזניה מהאוזן. יש לנו גם שני מיקרופונים בכל אוזניה, מה שאמור לתת לנו חוויה שיחה טובה יותר. יש לנו גם את הצ'יפ של רילמי, ה-S1, שאמור לעזור לנו בסינון רעשים וגם לשמור לנו חיי הסוללה. יש לנו גם מצב גיימינג שאמור להקטין לנו את הדיליי, ויש לנו גם דרייברים של 10 מילימטר שאמורים לתת לנו בסים טובים ומאוזנים. ואפילו יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שאנחנו מוצאים את האוזניה מהאוזן ומחזיר את המוזיקה ברגע שאנחנו מחזירים אותה. האוזניות גם מוגנות בתקן של IPX4, שזה הגנה מפני אבק, זיעה וגשם, אבל לא לסחוט איתם. יש לנו גם Touch Control, פה בעצם שאתם מקישים פה, זה בעצם שולט לנו על המעביר שירים, עוצר שירים ועל השיחות גם. יש לנו גם את האפליקציה של רילמי שאמורה לעזור לנו בשליטה ובהתאמה. אז כך שיש לנו פה מפרט מאוד מרשים, במחיר מאוד משתלם, אבל האם הם יהיו טובות באמת? בואו נעבור לסקירה ונגלה ביחד. אז אחרי שימוש של חודש באוזניות של חברת רילמי, דגם באץ אייר פרו, זה מה שאני חושב עליהם. נתחיל מהמראה והעיצוב והנוחות שלהם. אני אהבתי את המראה והעיצוב שלהם, הם מזכירות קצת את האיירפודס פרו, אבל מבחינת נוחות הן פחות נוחות לאורך זמן. אחרי שעה וחצי בערך הן מתחילות ללחוץ על האוזן וזה מציק. ניסיתי עם כל המטעמים לאוזניים ובכולם זה היה ככה. אבל אתם יודעים, כל אוזן היא אחרת, אז זה שלי לא היה נוח לא אומר שלכולם לא היה נוח. ונעבור לדבר שהכי אהבתי באוזניות האלה, וזה הסוללה שלהם. יש לנו סוללה מעולה שהספיקה לי ל-4 שעות של מוזיקה, ויחד עם המתן קיבלתי
כ-23 שעות של מוזיקה לפני שאני צריך לחבר אותם למתן. טעינה מתבצעת על ידי קבל טייפ C. יש לנו פה טעינה ממש מהירה, אחד המהירות שיצא לי להתקל בהם. שעה טעינה תספיק לנו לסוללה מלאה, ויש גם טעינה של 10 דקות, תספיק לנו ל-3 שעות של מוזיקה. נעבור לאיכות הסאונד שלהם במוזיקה, ופה אני מאוד התאכזבתי מהם. הסאונד די שטוח ובלי הרבה פרטים, גם בווליום גבוה הסאונד מאוד צורם ולא נעים, הבאסים כמעט לא מורגשים, ובכלל הסאונד הכללי נשמע די בסיסי ושטוח, לא, ולא חד בכלל, מאוד מאכזב. ונעבור לאיכות הדיבורית שלהם, שפה יש שיפור מאוד גדול. הדיבורית פה מאוד טובה, אפשר לדבר בכיף, שומעים אתכם טוב, גם אתם תשמעו טוב, גם מקומות רועשים בקושי ישמעו את הרעשים מסביבכם, וסך הכל אפשר לנהל את השיחה ממש בכיף. הכנתי לכם גם הדגמה כדי שישמעו איך זה נשמע בדיוק. הלו, מה נשמע? בסדר, מה קורה? בסדר, עכשיו יהיה מישהו בסל. כן. תגיד לי, אתה בניין, איפה לי זה קומה? בקומה הראשונה, דירה אחת. זה הבניין הראשון, מצד שמאל? כן. ונעבור לעוד משהו שהחזב אותי, וזה הסינון רעשים אקטיבי שלהם. הסינון פה בקושי מורגש, וגם אחרי קצת זמן זה נעשה לא נעים באוזן וגורם לכם לכבות אותו. אז קרה שהסינון רעשים פה בכלל לא מוצלח. ונעבור למצב סביבה שלהם, שגם הוא לא הכי להיט. הוא בסדר, אבל אתם לא תשמעו ברור, ואתם תצטרכו להוריד את האוזניות כדי לנהל שיחה עם הסביבה שלכם, אז קרה שהוא לא עובד ממש טוב. יש לנו גם באוזניות האלה מצב גיימינג, אבל לא, הוא לא הכי מוגש, לפחות אני לא שמתי לב להבדל בינו לבין המצב רגיל. אין דילי בין הסאונד לתמונה בשני המצבים, והבלוטוס פה גם כן טוב, כמו שאמרתי, אין דילי בין הסאונד לתמונה, בצפייה בסרטונים, החיבור גם מהיר וללא ניתוקים או הפרעות. אז ככה מתבצע החיבור בלוטוס הראשוני שלהם, אתם פשוט פותחים את הקייס, מוציאים את האוזניות, עושים חיפוש בבלוטוס של הטלפון. והנה הם נמצאו, רימי באץ אייר פרו, לוחצים, מבצע צימוד, צימוד. ומחובר, יש לנו 100% סוללה. עכשיו בואו נראה כמה לוקח להם להתנתק. מכניסים אותם לקייס, סוגרים, ובואו נראה כמה זמן שהם מתנתקות. אוקיי, התנתקו, ועכשיו החיבור המשני שלהם, שזה יתרון שלהם, אתם פשוט פותחים את הקייס, מוציאים את האוזניות, סוגרים, והתחברו. 100% סוללה, כמו שראיתם, החיבור פה הוא מאוד מהיר. ונעבור לצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שמוציאים את האוזניה מהאוזן, מחזיר את המוזיקה ברגע שמחזירים את האוזניה. הוא כן עובד, אבל יש לו דיליי קטן ולוקח לו שנייה להגיב. גם הטאץ' קונטרול לא עובד הכי טוב ולוקח לו זמן להגיב, וגם לפעמים זה מתפספס, ואין בכלל בקרה על הווליום של המוזיקה. ונעבור לעוד משהו שאני אוהב באוזניות האלה, ובכלל ברילמי, וזאת האפליקציה שלהם, היא נקראת רילמי לינק, וזאת האפליקציה, בואו נעבור אליה. זאת האפליקציה של רילמי, רילמי לינק, כמו שאתם רואים, כל המוצרים של רילמי מופיעים פה, ואלה האוזניות, אתם רואים חוברות, יש לנו 100% בימין, 100% בשמאל, נכנסים, יש לכם פה אפשרות לעשות את המצבי שמע, את הביטול רעשים, מצב רגיל ומצב שקיפות. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את כל הפרטים, גם הקייס רשום שיש 80% סוללה. יש לנו בייס בוסט, שזה בעצם מגביר את הבאסים, אבל גם זה לא הכי מורגש, משפר עוצמת הקול. זה טיפה מגביר לכם את העוצמה, זה יותר נחמד. ויש לנו את הגיימינג מוד, שאמרתי לכם שזה המצב משחק. גם אין הבדל בין השמע הרגיל אליו, לא, לפחות לא אני שמתי לב. וזה הזיהוי פנים, ככה הם קראו לו זיהוי פנים אוזני. זה בעצם שאתם מוציאים את האוזניה, אתם מפסיק את המוזיקה, מחזיר שאתם מחזירים, ופה יש לכם את ההגדרות לחצן, מה אתם רוצים שכל הקשה תעשה. כמו שאתם רוצים אפשר לשלוט על הכל, רק לא על הווליום. אז ככה שהאפליקציה פה זה אחד הדברים הטובים של האוזניות האלה. בואו נראה כמה אוזניות שוקלות יחד עם הקייס, שהאוזניות בפנים, זה שוקל בדיוק 50 גרם, יפה. ובואו נראה כמה כל אוזניה שוקלת. אז כל השנייה שוקלת 5.1 גרם, שזה יחסית סבבה, לא כבדות. אז לסיכום, האוזניות של חברת רילמי דגם באץ אייר פרו הן אוזניות שמבטיחות כל כך הרבה, אבל לצערי הן לא מקיימות. ממש לא אהבתי את איכות הסאונד שלהם במוזיקה, וגם לא אהבתי את המצב סביבה שלהם ואת הסינון רעשים האקטיבי שלהם. בכלל, האוזניות האלה מאוד מאוד אכזבו אותי, ציפיתי מהם להרבה. אמנם הדיבורות שלהם טובה והסוללה שלהם מעולה, וגם האפליקציה של רימי זה אפליקציה שאני מאוד אוהב, היא מאוד נוחה ואפשר להשתלט בה ולעשות שם הרבה דברים, אבל לא יודע, לצערי מאוד אכזבו אותי. איכות הסאונד זה הכי חשוב באוזניות, ואיכות סאונד פה ממש לא טובה. וסינון רעשים אקטיבי, אם כבר יש, שתעשו שיהיה טוב, ופה ממש מאכזב, והמצב סביבה גם לא הכי נעים, בכל מקרה צריכו לראות אוזניות כדי לדבר עם האנשים שלידכם. אז האוזניות של חברת רילמי די מאכזבות לצערי, ואני לא ממליץ עליהן. וזהו, מקווה שאהבת את הסקירה. כמו שאתם יודעים, לא תמיד כל אוזניות טובות, יש לפעמים אכזבות, ואלה אחד מהם. וזהו, זאת הייתה הסקירה שלי על האוזניות של חברת רילמי, דגם באץ אייר פרו.
תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון, תרשמו לערוץ וגם תפעילו את הפעמון, כי בקרוב הולכות לעלות הרבה הרבה סקירות, יש לי פה מלא מוצרים שאני רק צריך להתחיל לבדוק אותם, אז תפעילו את הפעמון כי הרבה סקירות בקרוב, ואני אראה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!